זמנים קשים אף פעם לא ממשיכים לנצח, אבל אנשים חזקים כן. אתה צריך להיות גאה בזה שאתה רוצה לוותר, אבל אתה ממשיך ולא מוותר. אתה עובר תקופה מאוד קשה עכשיו, אני יודע. אתה מתמודד עם אתגר לא פשוט, אני יודע, אבל זה העניין. כי עכשיו זה הזמן שכל השאר פורשים. עכשיו זה הזמן שבו כל השאר מרימים ידיים. עכשיו זה הזמן שבו כל האחרים בוחרים לעשות את מה שקל ואת מה שמהיר יותר. וזה בדיוק מה ששם אותך מקדימה. זה מה ששם אותך במקום הראשון. זה למה אתה צריך להיות גאה בעצמך. כי האתגרים האלה, הרגשות האלה, המצבים הקשים האלה, הם כאן כדי לבחון אותך. הכאב הזה, הקונפליקט, המשבר, הכאוס, הירידה, הפרידה, כל אלה זה המבחן. אז אל תיכשל בו, תישאר חזק, אל תוותר. אתגר זאת זכות, קושי זאת זכות. כי האתגרים האלה והקשיים האלה והדברים שאתה מתמודד איתם עכשיו, כל אלה יהפכו אותך לבלתי ניתן לעצירה. אם אתה רוצה לייצר ביטחון עצמי, להרגיש מדהים, לפרוץ ולהגשים את עצמך, אתה חייב להיות גאה בזה שאתה לא מוותר, כשכל השאר כן. תמשיך להתקדם ולעבור כל פאקינג מבחן וחומה שעומדת בדרך שלך.